זה הג'טים. נפרק אותם. כל החורים הג'טים. הג'טים האלה. אין לי מהביטול של הג'טים. כל הג'וטים ירדו. גם טעו מהחורים. עכשיו נאטום את החורים. כך תצלם אותי. נאטום את החורים. כל החורים הם האדומים. זה קטע צלם. נאטום את החורים. נעשה מילוי שפכטלי. והכל יהיה לבן. אחיד. תביא ברוחב. בטלוויזיה. יהיה לך בטיה לבנה, לא ביתה.
הג'טים, מהג'טים בחוץ. זה פשוט אומנות, באמת, אתה איש מקצוע ברמה גבוהה מאוד. אני אוהב את זה. כן, וגם הכל ברוח טובה ובאנרגיה טובה ועם חיוך. בדיוק, אם באים, אז צריך ליהנות גם ממה שעושים. כל הכבוד. אבל זה נראה ממש יפה, כמו ששמת ג'קוזי חדש. לא שמים לב לחורים, לג'טים, שים לב. אפילו אין טיפ טיפת שאריות. זה מדהים. יופי. זה הג'קוזי. שימו לב, יש פה ג'טים. כל הג'טים האלה זה לחתוך אותם, לבטל אותם, כן? ולשים במקום הג'טים שפכטלים וצביעה של כל האמבטיה. זאת אומרת, כל האמבטיה תהיה ללא החורים האלה. שימו לב, כל החורים האלה צריך לבטל אותם. פשוט לבטל אותם. אוקיי? ככה שהיא אמבטיה אחידה, לבנה, נקייה ויפה, ונגמר הסיפור. בלי חורים, בלי ג'טים. בלי החורים האלה. פשוט להוציא את כל החורים האלה לסתום ויהיה חלק. אחיד. להצלחה. עבודה לא קלה, אבל אנחנו נצליח במשימה. תודה. ממש חותכים את כל הג'טים, שוברים אותם, שימו לב, השוברים חותכים כמה שאפשר. כל שוברים, כל הג'טים נשברו, אוקיי, כל החורים נפתחו, פתחנו אותם. שימו לב, הכל פתוח. כל החורים פתוחים, לאטום אותם, נצבע ונחדש. להתראות בהצלחה. זהו, מילוי החורים עם פלטות ברזל, בדבק אפוקסי. וצביעה של כל האמבטיה, הג'קוזי לצבע לבן, שפכטלים וצביעה. שימו לב, פלטות ברזל לחורים. טוב, זה גמור. אחרי צביעה, שימו לב איזה יופי. איזה חדש, איזה מבריק. כל החורים נסתמו, נעלמו. פשוט מהמם. שימו לב לברק. אין חורים, כל הג'קוזי נהיה אמבטיה רגילה, ללא ג'טים, ללא חורים, חלקה, פשוט אומנות, מקצועיות ברמה הגבוהה בעולם, אין מילים, אין מילים, פשוט לשתוק. לראות ולא לדבר, להתפעל, להתפעל מהרמה הגבוהה הזו, אומנות בלתי פוסקת, שימו לב. עוצר נשימה, להשתמש ולא לשים שטיחון מגומי. כי יש לו את הצ'ופצ'יקים האלה, את יודעת שזה נצמד על הצבע, זה יכול להרוס. אפשר, אבל בלי צ'ופצ'יק, אבל אם את לא שמה לו. עכשיו, ככל שהצבע מתייבש, הוא מתפלס יותר, זאת אומרת, הוא יהיה עוד יותר חלק. אז אולי הוא נראה לך קצת טיפה גפשושי? כן, תני לו
תני לו עוד, כשהוא מתייבש יותר, הוא יותר מתפלס, נמתח. כן. עכשיו, ככל שהזמן עובר, הוא נמתח ונמתח. תראי פה איזה חלק. כן, נכון. וואו, מתייבש. כי פה מגיע יותר אוויר. תראי בתחתית, גם הוא נמתח, הוא יתחלק יותר. הוא לא יגיע לרמה של חלק, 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 כי זה לא תנור, אבל אני עושה מיליונים מלא כאלה, אנשים לא שמים לב אפילו. אפשר אקונומיקה, אפשר סקוטש ברייט, אפשר חופשי, הכל חופשי. מומלץ. חופשי, מומלץ מאוד מאוד אקונומיקה. הכי טוב. למה מומלץ? כי החומר הזה מת על אקונומיקה. כמו שאתה משתמש איתו עם אקונומיקה, הוא מתחזק יותר, הוא נהיה חזק, עמיד יותר, הוא לא קליף. כי אקונומיקה מנקה אותו, מוריד לו את האבנית, הלכלוך. הוא נפח להיות, כי כשמצטבר לו האבנית, אני עוד כמה דקות חוזר אלייך? ביי. אפשר אקונומיקה, הכל. מי מזה עד יום ראשון? יש לך עוד מקלחת, לא? זה אני בעיה. עד יום ראשון אתה אומר, לא להתחיל את מוכר, מחכה. כן, זה עבר פה... הורדתי פה את הג'טים. הנה הג'טים בחוץ. הכל פה. זה הג'ט של זה גם. כל הג'טים, זה גם ג'ט. אחרי, כי צילמתי לפני, שלחתי לך סרטון כזה. כן, כן. יצא יפה, לא? יצא מדהים, מדהים, עבודה, אומנות, זה פשוט אומנות, כן, באמת. אתה איש מקצוע ברמה גבוהה מאוד. אני אוהב את זה. כן, וגם הכל ברוח טובה ובאנרגיה טובה ועם חיוך. בדיוק, אם באים, אז צריך ליהנות גם ממה שעושים. כל הכבוד. אבל זה נראה ממש יפה. כמו ששמת ג'קוזי חדש. לא שמים לב לחורים, לג'טים, שים לב. אפילו אין טיפ טיפת שאריות. זה מדהים. יופי.